בוא תן לי את ההתרשמות שלך מהסטודנטים של בית ספר למוזיקה בקריה האקדמית אונו. זה היה מרשים מאוד לקבל אנשים כל כך מוכנים, כל כך... כישרון זה דבר אחד, אבל יש להם גם יכולות מאוד גבוהות, גם בתחום ההפקה, גם בתחום ההבנה של מה זה הרמוניה, מה זה כתיבה ומה זה ביצוע. זו רמה מאוד גבוהה, וזה כיף לעבוד עם אנשים ש... גם לתת הערות לאנשים שהם באמת, אתה מרגיש, הם מקצוענים כבר, וזה... זה אדיר. ואם אתה בוריה, נשמע אותי בסוף היום. היה מאוד מעניין. היו פה אנשים, תלמידים ומוזיקאים אמיצים שבאו והסכימו לחשוף ולהיחשף. ואפילו להיפגע קצת. אנחנו נתנו ביקורות, חלקם קשוחות וחלקן מחזקות, והם באו באומץ רב לחשף בפני קהל. כקבוצה, לפעמים אתה צריך יותר על הדברים שאתה אוהב. לשמוע, הדברים שאתה יודע לעשות, כדי שהקבוצה הזאת תהיה לה זהות כמו אומן אחד. בתור נער התחלתי כמתופף, ניסיתי להתקבל לכל מיני, הייתי משתתף בלהקות, השתתפנו בערבים, בתחרויות של מוזיקה. ברגע שאתה עובר סינון של אודישני ולא עובר אותו למשל לשלב הבא, אז כל דבר קטן כזה מן הסתם יש תקוות שהן לא ממומשות וזה קצת מאכזב, אבל גדלים עם זה, למדים עם זה, כל הצעה שקיבלתי, כל הערת ביקורת כזאת ליוותה ומלווה אותי עד היום, ואני משתדל לקחת את הדברים האלה באופן חיובי. מוזר להגיד לי שזאת שפת אימו, תבליט את זה, אבל יש משהו בגישה, בהגייה, קצת להשתנות ולהקליץ את האוזן שם באמת. כשופט בכוכב הבא, האם יש לשלומי סיכוי להחליף את מקומך אולי ככה ביום מן הימים? שלומי היה יכול להיות שופט נהדר, ואני חושב שהוא מדי עונה עדיין מחוזר על ידי כל אחת מההפקות האלה, אני יודע את זה, אני יודע. אבל אני חושב שהוא... סט הבחירות שלו בחוכמה, אני לא יכול להצביע על נקודות לא טובות בקריירה של שלומי. אז אני מאמין שמשהו, אם הוא יחליט יום אחד ללכת, לחצות את הקווים ולכת לטלוויזיה, אני בטוח שיעשה את העבודה הכי טובה, כי הוא אדם מאוד ורבלי ומאוד פתוח ומאוד חם, ודברים האלה מאוד מוערכים על ידי מצלמות.